מי העיר את שי? כתבה נירה הראל. שי שכב על השטיח ובנה מגדל מקוביות. אמא הביטה בשי ואמרה, אני יוצאת לחצר לתלות כביסה. טוב, אמר שי, והמשיך לבנות את המגדל. אמא פתחה את דלת הבית ויצאה לחצר, והדלת נשארה פתוחה. כך ראה שי את אמא עובדת, ואמא ראתה את שי משחק. ואז, באמצע המשחק, התעייף שי. הוא הניח את הראש על השטיח, עצם את העיניים רק לרגע ונרדם. בינתיים, מי בא? רוח. רוח חזקה, נשב וטרק את דלת הבית ואיש לא ראה. שי ישן על השטיח, ואמא תלתה כביסה בחצר. כל כך הרבה כביסה, עוד גופייה ועוד תחתונים, עוד חולצה וסינר וגרביים ודי. רצתה אמא להגיד לשי, גמרתי, והנה הדלת סגורה. רצתה אמא להיכנס הביתה, ולא היה לה מפתח. מה לעשות? הקישה אמא באצבע על הדלת, טוק טוק, שי, פתח את הדלת. ושי ישן ואינו שומע. הכתה אמא באגרוף על הדלת, תח, תח, שי, פתח את הדלת. ושי ישן ואינו שומע. לחצה אמא על פעמון הדלת, ציל צליל, שי, פתח את הדלת. ושי ישן ואינו שומע. קראה אמא בקול רם, שי, שי, פתח את הדלת. ושי ישן ואינו שומע. התיישבה אמא על מפתן הבית ולא ידעה מה לעשות. ראה כלב יופי את אמא יושבת על המפתן וחשב, אני אעיר את שי. התקרב הכלב יופי אל הדלת ונבח בקול, האו האו, שי, די לישון, די. ושי ישן ואינו שומע. ראה החתול טופי את אמא יושבת על המפתן וחשב, אני אעיר את שי. התקרב החתול טופי אל הדלת והילל בקול, מיהו, מיהו, שי, מספיק לישון, די. ושי ישן ואינו שומע. ראו שתי ציפורים שאמא יושבת על המפתן וחשבו, אנחנו נעיר את שי. ציצו הציפורים בחלון הבית, ציף ציף, שי, די לנום, צריך לקום. ושי ישן ואינו שומע. בא אבא מהחנות ובידיו סלים מלאים ירקות. ראה אבא את אמא יושבת על המפתן ולידה הכלב יופי והחתול טופי ושתי ציפורים וכולם עצובים כי שי ישן. אני אעיר אותו, אמר אבא. הכניס אבא שתי אצבעות לתוך פיו, שרק שריקה קצרה ועוד שריקה בינונית ועוד שריקה ארוכה, ושי המשיך לישון. ופתאום, בתוך הבית, על השטיח, הזיז שי יד אחת מתוך שינה, ובום! המגדל שבנה התמוטט. הקוביות נפלו לו על הראש, והוא התעורר. התיישב שי על השטיח, הביט סביב, הקשיב ושמע כל מיני קולות, צלצולים ודפיקות, קריאות ושריקות, נביחות, יללות וציוצים. מה הרעש הזה? רצה שי לדעת. הוא קם, פתח את הדלת, וראה את אמא ואת אבא, את הכלב יופי, את החתול טופי ושתי ציפורים, והם ראו אותו. מה זה? מה קרה? שאל שי. אתה נרדמת והדלת נסגרה. זה מה שקרה, אמרו כולם בבת אחת. ומי העיר אותי? שאל שי. אני הערתי אותך, אמר הכלב יופי. אני הערתי אותך, אמר החתול טופי. אנחנו הערנו אותך, אמרו שתי ציפורים. אנחנו הערנו אותך, אמרו אמא ואבא. שי צחק. גם המגדל העיר אותי, אמר. מגדל? כן, מגדל. איזה מגדל? מגדל גבוה? כן, מגדל גבוה. ואיפה המגדל הגבוה? הביטו כולם לכאן ולכאן ולא ראו שום מגדל. רק כמה קוביות היו בזורות על השטיח. הוא איננו, אמר שי, אבל עוד מעט תהיה פה מגדל חדש. והוא שם קובייה, ועליה עוד קובייה, ועוד אחת. עוד מעט תהיה פה מגדל יפה, אמרה אמא, והוסיפה קובייה. עוד מעט תהיה פה מגדל גבוה מאוד, אמר אבא, והוסיף עוד קובייה. עוד מעט תהיה פה המגדל הכי גבוה בארץ, אמר הכלב יופי, והושיט לשי עוד קובייה. עוד מעט תהיה פה המגדל הכי גבוה בעולם, אמר החתול טופי, והושיט לשי קובייה. עוד מעט יהיה פה המגדל הכי יפה והכי גבוה בעולם, אמרו שתי ציפורים, ונעמדו על הקובייה העליונה. ציף ציף, ציף ציף.
הסוף. תודה לשמחה, הגננת מגן ערבה בשמשית, שהקריאה והביאה לנו את הסיפור.